עוזרים עכשיו לסיפור של מדלן בת ה-17 שנהרגה בתאונת דרכים מחלידה בשבילה כשעמדה ברמזור אדום איתנו, המשפחה של מדלן, ואומרים, אנחנו אומרים שלום לקרין ולדוד, שמיילו וגם אבא של, אבא של מדלן איתנו, ארז. דוד, בוא נתחיל איתך קודם כל, אז אנחנו משתתפים בצער המשפחה, בצערכם, זה סיפור כואב ביותר, מה אתם יודעים? מהחקירה, קודם כל, מה שמעתם בימים האחרונים? קודם כל שמענו שמצאו אצלו פי 26 יותר מכמות אלכוהול מהמותרת, וזה לאחר בדיקה שנערכה כ-5 או 8 שעות לאחר התאונה. זאת אומרת, כנראה היה אפילו עוד יותר מזה. כן. היה יותר מזה. אני אין לי מילים. זאת אומרת, אין פה, זה לא מקרה, הרבה תאונות דרכים הם תחום אפור, זאת אומרת, אין השם יחיד, יש טעויות, מספר טעויות שנגרמו משני הצדדים שגרמו להשתלשלות האירועים פה, זה לא המקרה. פה מדובר בשני נערות שעמדו כחוק ברמזור אדום, ונהג שיקור שנסע במהירות מופרזת ולקח אותן ברגע. לקח את אחותי ברגע. אני כרגע מאוד נסער, כיוון ש... אתמול השופט בבית משפט השלום רצה לשחרר אותו למעצר בית תחת השגחת אביו, אותו אבא ששתה איתו ונתן לו לעלות על ההגה. עכשיו, אני לא יודע אם אתם יודעים, לפני כמה חודשים או חודש, חודשיים, לא יודע, הוא נתפס נוהג בשכרות ויש אצלו תיק פתוח בנושא. זאת אומרת, אם היו שוללים לו את הרישיון כבר אז, אבא, אחותי הייתה בחיים עכשיו. זה היום ונורא. אני מבקש לא לחזור על הטעות פעמיים. זה פשוט היום ונורא, דוד. קרין, כאימא, כשאת שומעת ש... מה גרם בעצם למוות המיותר הזה של מדלן, מה את חושבת שצריך לקרוא לנהג הפוגע? אני, קודם כל, אני חושבת שבאמת צריך לסגור אותו. הוא מסוכן לציבור, מאוד מסוכן. כי מי שומר עליו, הוא יהיה סגור בתוך הבית עם אבא שלו, עוד הפעם משתה, הוא יכול לברוח 5 דקות מספיק ולהרוג עוד מישהו. הוא מסוכן לציבור והוא לא צריך להיות עכשיו בחוץ. לא עכשיו, לא בכלל, כאילו... הוא צריך לקבל עונש... הוא מסוכן לציבור. את חושבת שיתנו לו עונש כבד? עונש ברור, אבל מדברים על עכשיו, אפילו עד המשפט, הוא חייב להיות סגור, סגור, לא בבית. כן. בבית זה פתוח, זה לא סגור. קרין, אני יכול לבקש ממך בבקשה שתספר לנו קצת על מדלן? היי, מדלן בת 17, עוד לא התחילה לחיות. אהבה חיים ממש מאוד מאוד, ובטח ראו הרבה סרטונים, כמה אהבה צחוקים, אהבה חברים, פה לא היה מקום, באו חברים שאני כבר לא יודעת, לא מכירה את כולם, וכל כך אוהבים, ולכל אחד יש סרטונים איתה, פשוט לא יודעת, אלפי סרטונים, זה אהבה, היו לה תוכניות, היא רצתה להיות חוקרת במשטרה, ובדיוק ישבנו וחשבנו על זה, מה היא צריכה ללמוד, איפה, ורצינו להתייעץ. כאילו עכשיו קצת בגלל קורונה גם לקח לנו יותר זמן, אבל בדיוק היא חשבה עכשיו לחזור ללימודים. וכוונה הייתה כאילו לא סתם ללכת ללימודים, כי בגלל שכן צריך ללמוד 12 שנות לימודים, אז אמרנו כן, את צריכה את זה כי את רוצה משטרה. זה היה חלום שלה, ממש זה היה חלום שלה, והיו לה תוכניות, מה אני יכולה להגיד? כשהיא קיבלה רישיון, אני מניח שכל אמא וכל אבא מפסיקים לישון בלילה, את חששת שהיא נהגה כשהיא הייתה עם האוטו? תחושות, כי אני, תראה, אני יוצאת לכביש ואני רואה אווירה בחוץ, מה הולך בכביש, ותמיד פחדתי לא ממנה, היא נהגה טוב מאוד ונכון, ועוד הייתה מלמדת גם אותי, אבל אני ראיתי מה עושים בחוץ צעירים, ותמיד פחדתי. והיא לא נסע, ולא תגיד שהיא נסע מאוחר, סך הכל יום שבת ב-5,
אז גם לא הייתי חושבת ש... למשל, ב-10, 11, 12 לא הייתי נותנת לה לצאת בכלל. מדהים. היא בכלל הייתה ילדה של הבית, לא הייתה מסתובבת בחוץ, לא כלום, עם חברות או שבאים אלינו או שהיא הולכת. זה לא זאת שהיא יושבת בפארקים, לא מעשנת, לא נגעה באלכוהול. החברים כולם טובים, נכונים. מה אפשר להגיד? סתם הלכה, ממש סתם. על כלום. כן, לגמרי. דוד, היו לכם שיחות? אני רוצה לשאול קצת על מדלן עוד. היו לכם שיחות על העתיד? בוודאי, בוודאי. היה לה המון פוטנציאל בכל כך הרבה תחומים. היא גם הייתה מאוד מוכשרת בציור והייתה מציירת. זה היה נראה כאילו זה צילום. או כאילו האפליקציה עשתה את זה. זה היה, הייתה מציירת סלבס והייתה מוכרת את הציורים האלה. פשוט נפש של אומן היה לה. אני רואה את האבא, את האבא, דיברנו הרבה. אני רואה את אביך גם עומד שם לצדכם, מתייסר כשהוא שומע. הוא רוצה להגיד לנו כמה מילים אולי? אבא, אתה רוצה להגיד כמה מילים? הוא לא יכול לדבר כרגע. לא יכול לדבר. מה התקווה שלכם, דוד? למה אתם מקווים שיהיה? תראו, את מדלן לא נקבל חזרה. אני רק מקווה שלא יהיה עוד מקרים, שאף משפחה לא תצטרך לחוות, שאף אח לא יצטרך לקבור את אחותו הקטנה. זה מה שאני מקווה. הוא צריך לקבל עונש מקסימלי 20 שנה על הריגה. כן. ולא מעצר בית, ולא, לא יודע מה, לא קלות דעת, זה לא קלות דעת, זה הריגה. הבן אדם הזה, זה באופן סדרתי הוא מתנהג ככה, זה לא טעות של הרגע. זה חינוך משפחתי, זה בעיה מהשורש. זה בעצם בן אדם, ילד פרויקט שגידלו אותו מגיל אפס, שתפקידו היה להרוג את אחותי. אז הוא צריך להיקלע 20 שנה לפחות. כי הוא ילד, יצא ויהרוג עוד מישהו. ועוד אנשים כמוהו גם כן, תפסיקו לשתות ולנהוג. תפסיקו להקל ראש בזה. כן, דוד וקרין וארז, אנחנו, אין הרצל, אין לנו אלא לבכות יחד איתכם. זה סיפור כל כך כואב ומעצבן ומכעיס, זה נורא והיום. משתתפים שוב בצערכם, תודה רבה שדיברתם איתנו הבוקר הזה, תודה רבה, שלא תדעו עוד צער. תודה. תודה רבה.